הייתי בהופעה שלך ב... לא, זה כאילו, זה נורא, נורא קשה. ובאמת עם שירים חדשים זה טריקי נורא. כי אתה אומר, אוקיי, אני יודע שיש אנשים, אתם נגיד, אני יודע שיש אנשים שיסמכו לשבת 3.5 שעות בקיסריה. אבל רוב האנשים לא יסמכו לשבת 3.5 שעות בקיסריה. אני מרגיש שלמופע יש איזו דינמיקה ואיזו אנרגיה מסוימת. ואני לא מאמין במופעים שהם ארוכים מדי, אוקיי? אני חושב שכשאנחנו מגיעים שם על השעתיים ורבע, שעתיים ועשרים, אנחנו... It's what it is, אוקיי? וזה נורא קשה, כי אתה מגיע כזה, כי יושבים עליי, אנחנו אומרים, אוקיי, אז לא נעשה את המידה הבאה בהופעה הזו. אז אתה כזה, אוקיי. ואז אתה מתחיל ישר להגיד, אוקיי, אבל... יש כל כך הרבה אנשים כל כך חסות. נכתבו לי את ההודעות האלה אחר כך. כולה נהניתי בהופעה והיה נהדר ובאתי עם בעלי וכל כך נהניתי והיה מדהים ובאמת הכל מדהים ואתם מדהימים והבמה והזה והשירים והכל ואני דה. אבל הגעתי תמיד אהבה, אז איך אני מאוכזבת? עכשיו כשמישהו אומר לך דבר כזה נשבע לך הלב. כי אתה אומר, וואו, איך אכזבתי אותם, כאילו איזה בסה. אוקיי? זאת אומרת, אתה לוקח את זה אתה לוקח את זה לתשומת לבך, זה לא... אתה אומר, וואו, זה לא מגניב לי שמישהו בא להופעה, שילם כסף לכרטיס, לקח בייביסיטר, או לא, עשה את כל הדרך הזאת, רצה לבוא לערב, ואז לא ניגנתי לו איזה שיר שהוא נורא רצה לשמוע, זה מבאס, זה באמת מבאס אותי. אני יכול להגיד לך שראיתי אותך... יכול להיות שיותר אנשים תמיד תאכזב מישהו, זה כאילו זה... אני יכול להגיד לך שהייתי בפסטיבל גלגלת, שהיית חלק ממנו, ולפני ש... כן, בדיוק, ולפני שעלית על הבמה, אמרתי, וואי, איך תבחר? כאילו... לא, זה... זה היה קשה. המצבים האלה הם מצבים כאלה שאתה חייב לשחרר את זה גם, זה לא... אתה אומר, טוב, כמה שירים אתה רוצה? כן, זה לא משנה גם, כאילו, זה לא משנה מה אתה תשיר, יהיה שירים. זה כמעט לא הופעה בהם, אני אגיד לך את האמת, זה כאילו מין פריצה... זה טעימה. זה כמו יום העצמאות, שאתה לא עושה את השעתיים. יום העצמאות כן, זה מאוד קשה. אלא אם מורידים אותנו בהבמה כי יש איחורים ודברים כאלה, אבל אפילו סט יום עצמאות שלנו זה שעה אחרת. לא יודע. כשיש הרבה לעיתים זה כאילו באמת קשה. אתה באמת לא רוצה לבאס אנשים. וגם את עצמכם, כאילו, אתה מרגיש שיש איזו אנרגיה לדבר הזה, ואיך הוא נפנה, ואתה אומר, אני כבר מגיע לשיר הזה, אני רוצה להגיע אליו, אבל דרך השיר הזה, אתה יודע, זה כאילו... כן. אני אומר שאתה תפנה... שלפני מנורה למשל נגיד, לא, לא...